ערב טוב. הערב אני מופיע כאן כמעט כמו שגריר. זאת אומרת, לא בדיוק, זה ברור, ובלי צילינדר. אבל באופן כללי, מין שגריר, מתווך, ציר, סרסור לדבר אהבה. אני מייצג הערב משורר שהוא מדינה של פזמונים. פזמונים, יסלח לו אלוהים, קצת יחפים, ועם יבלות. ולפעמים הם בועטים. עם היבלות, ופזמונים עצובים. החגיגות עוברות מהר, אומר המשורר, אבל הימים העצובים משאירים בבן אדם איזה רושם. מה יש לדבר? פזמונים. פזמונים שהם אולי לא כל כך מגוהצים. בדיוק, זאת אומרת, הבגדים, כמו שאומרים, קצת קרועים פה ושם, ופה ושם מציצים לפעמים אחוריים חשופים. סליחה. תמיד הבעיה עם התחת. אבל מפה לשם, יסלח לי אלוהים, יש שם פזמונים יפים כמו שדים, כמו העיניים של המלאך שלא מצא את הדרך חזרה לגן העדן, או כמו השואלים הקטנים שמחבלים בקרמים שבשיר השירים. הפזמונים של ז'ורז' ברסנס. ברסנס, מכירים? לא, לא, הוא לא יהודי, קורא. אבל הוא כותב את המילים, מחבר את המנגינות ומזמר את הפזמונים. לא הערב, באופן יוצא מן הכלל. מפני שהערב אנחנו שרים אותו מימין לשמאל ובלי ניקוד. גבירותיי ורבותיי, יש כאן אימי באמתחתי, האמתחת, סליחה. המתופף הזה שומע רק צלילים. מה יהיה כשנגיע למילים? זאת כנראה, אגב, גם הסיבה שז'ורז' ברסנס מופיע לבד, בלי תזמורת. סליחה, סליחה, סליחה. הסקספון הזה מחזיר אותנו אל הטבע, מפני שמלבדו, הכל מאחוריי חשמלי.